שלום לכם, חזרנו עם ערב טוב כנסת, מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. אנחנו מתחילים עם ענייני הקורונה, חג הפורים לפנינו. מחר יוצא לדרך, ועוצר, עוצר לילי, ייכנס החל ממחר בשעה 8:30 ועד 5 לפנות בוקר ביום של המחרת. המשטרה ערוכה, שמענו על כך קודם לכן. נתניהו, ראש הממשלה, הקיים תדריך לקראת העוצר בפורים לפני זמן קצר, בואו נשמע אותו. בפורים הזה נהפוכו, כולנו מצווים לקיים את הכללים. אנחנו יכולים לשמוח, אנחנו יכולים להתחפש, אבל אנחנו חייבים לשמור על הכללים. אנחנו רוצים שהאוכלוסייה שלנו, ככל שהדבר ניתן, תהיה מחוסנת לחלוטין. זה גם נותן לנו הגנה בפני המוטציות שאנחנו מכירים היום, אבל יתכנו כמובן מוטציות חדשות. ובעזרת השם, בעזרתכם, אנחנו נעבור את פורים בשלום, כדי שנוכל לחגוג יחד את הפסח. בפסח הזה נשאל שוב, מה השתנה? מה נשתנה הלילה הזה? והפעם נשיב, הלילה הזה כולנו מחוסנים. כן, אז זה חג הפורים שיוצא לדרך לקראת חג הפסח, וכולם זוכרים ונשענים על מה שקרה כאן בשנה שעברה. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לכתבנו יניר קוזין, שלום. שלום, נדב. יניר, בוא נדבר על מה שקרה כאן היום, 27 ימים למערכת הבחירות, אבל נתעסק בכנסת תחילה. הכנסת אישרה סופית את החוק שלמעשה יעביר מידע על אנשים שלא התחסנו בין הרשויות. נכון, בעצם זה, אם תרצה, זה התחלה של ניסיון של המדינה לעודד את הלא מתחסנים, אז הצעת חוק שהייתה עליה הרבה מאוד ביקורת, ועם זאת היא עברה בתוך יומיים קריאה ראשונה ושנייה ושלישית ונכנסה לספר החוקים של מדינת ישראל. אל נא להתפלא עם העתירות תגנה ותגנה בקרוב. בגדול מה שזה אומר זה שמשרד הבריאות יכול להעביר מידע על אנשים שלא התחסנו, ואנשים שהתחסנו במנה אחת אבל לא הגיעו למנה השנייה שלהם. המידע שלהם יועבר לרשויות המקומיות ולמשרד החינוך. עדיין לא ברור, ולמה אני אומר שזה התחלה? מכיוון שלא ברור מה יעשו ברשויות המקומיות ומה יעשו במשרד החינוך. כי בעצם השימוש במידע הזה אין לו איזושהי תקנה, אין איזושהי חקיקה שאומרת מה אפשר לעשות עם מידע רפואי שלכאורה או מידע חסוי. אז מה תעשה? תתקשר לאנשים ותגיד להם תלך תתחסן, ונגיד והוא לא היה רוצה. עכשיו השאלה אם אתה יכול להפעיל סנקציות, אם אתה יכול להגיד להם לא להגיע לעבודה, אם אתה יכול לאיים, כל הדברים האלה לא ברורים. וזה יהיה המכשול החקיקתי הבאמת קשה, אבל בטח שהביקורת על כך שמידע רפואי שעד לפני כמה זמן היה כמובן קודש קודשים וחסוי, הוא עכשיו מועבר למקומות שהם לא המקומות המוסמכים, לא משרד הבריאות, וגם העובדה של מה הם יעשו עם זה שמה, זה עורר הרבה כעס, אבל כאמור זה עבר היום בקריאה שנייה או שלישית, שלא בטוח עד כמה זה באמת יצליח לעודד את ההתחסנות. כן, במקביל למה שקרה במליאה, בוועדת החוקה, חוק ומשפט, יושב ראש הוועדה יעקב אשר הגיע להסכמות עם שר הבריאות אדלשטיין בנוגע לשבים מחול, ולמעשה התקנות הללו כבר נכנסו לתוקף, כל מי ששב חוזר לבידוד. נכון, וצריך לשים את האצבע שהוועדה אישרה את התקנות לשבוע בלבד, לא לשבועיים כפי שביקשה הממשלה. הסיבה לכך היא ההתנגדות שיושב ראש ועדת החוקה יעקב אשר לכל הקונספט של בידוד במלוניות לשבים מחול, הוא טוען שזה לא עוזר, הוא טוען שרק שליש נכנסים, שזה בלגן מה שהולך שם, פוגעים בזכויות הפרט וכן הלאה. ובעצם לפני ועדת החוקה הייתה פגישה בינו לבין שר הבריאות ונציגי המשטרה לנסות ולהבין איך אפשר לייעל את הבידוד, ובעיקר איך אפשר להפוך את הבידוד הביתי לכזה שהוא גם אפקטיבי. אז במשטרה הציעו מה שמכונה בשפה מכובסת אזיק טכנולוגי. זה אזיק אלקטרוני, כן. שחובר לכל אדם שיחזור מחול, ובעצם יצטרך לשהות איתו, וכך המשטרה תוכל לעקוב על כל צעדה, והוא לא יוכל לעזוב את ביתו. גם זה מצריך חקיקה, ולכן בוועדת החוקה אישרו רק לשבוע אחד את השהייה במלוניות, כדי ללחוץ את הממשלה להביא חקיקה כבר ביום ראשון לממשלה, חקיקה שתסדיר את עניין האזיק האלקטרוני הזה, ומשם בעצם כבר לא יצטרכו את המלוניות, כי כולם יהיו בבתים. כן, דיברנו על פגיעה בזכויות הפרטיות, והנה גם האזיק האלקטרוני, אבל זה הפתרון. 27 ימים לבחירות הזכרנו, נתניהו כינס היום בצהריים את ישיבת סיעת הליכוד, כאן באחת ממרפסות הכנסת, תקף את סער ובנט שהולכים לממשלת שמאל, ואילו הם אומרים אנחנו לא נשב תחת לפיד, כך נשמע הבוקר יושב ראש ימינה נפתלי בנט ברשת בית, הנה. אני רואה בכל הסקרים וגם מההתנהלות בשנתיים האחרונות זה שנתניהו
לא מסוגל להקים ולהחזיק ממשלה יציבה. ולכן הגיע הזמן להחליף אותו, וזה יקרה רק מימין. ואני רוצה להיות מאוד ברור. זה יקרה רק מימין יחד עם יאיר לפיד. ימינה לא תשב בממשלה בהובלת השמאל, כולל לפיד כראש ממשלה. לפיד הוא שמאל? הברירה בקלפי... רגע, אני שואל לך, לפיד הוא שמאל? הוא בעצמו אומר שהוא ימין. בסדר, יכול להיות, הוא יכול גם להגיד שהוא קנגר. תראה, יניר, המפסיד הגדול מכל הסיפור הזה הוא בסופו של דבר יאיר לפיד. כן ולא, נדב, אני חושב שהאמירות האלה הם לצורכי התגוננות מנתניהו ולא לצורכי הורדתו של לפיד. תראה, נתניהו בעצם חייב גם את סער וגם את בנט להתייחס לאמירה שלו שהם יישבו תחת ממשלה של לפיד, והם יצאו עם ההצהרה הזאת שאומרת אנחנו לא נהיה בממשלה של לפיד, מתוך הבנה שלהם ומדברים שקורים, והם בודקים גם בסקרים פנימיים שיש לפחות שני מנדטים שנמצאים אצלם, ואלה הם זזים ועוזבים אותם בכל פעם שעולה הסוגיה שהם יישבו בממשלה של לפיד, ולכן הם רוצים להחזיר את המנדטים האלה. הם רוצים גם להחזיר עוד מנדט או שניים, כל אחד מהם, שנמצא בליכוד ומתלבט בדיוק על העניין הזה ואומר, אני לא אלך למפלגה שתישב בסוף תחת יאיר לפיד, ולכן הם יוצאים מההצהרה הזאת. ותראה, בסוף הם רוצים גם לחתוך את הקשית של נתניהו, ורוצים לחתוך אותה מוקדם, כי זוהי הקשית של נתניהו. אתה זוכר, כל הזמן זה היה טענה לגבי שקד ובנט גם בבחירות הקודמות, שהם הלכו עם בני גנץ וכן הלאה. הם רוצים לגדוע את זה באיבו ואומרים, לא נהיה תחת ממשלה של לפיד. אתה יודע, אנחנו מספיק בוגרים ועברנו מספיק מערכות בחירות כדי לדעת שלתוקף הזה, לדברים האלה יש תוקף שנגמר פחות או יותר ב-23 במרס. הם ירצו להציג את זה, הם יחזרו אחרי כל הזמן, אחרי זה כל הזמן. אבל אם תהיה אפשרות להקים ממשלה, למשל ברוטציה, עם יאיר לפיד אחרי ה-23 במרס, נו, נראה לי שהם ימחלו על הדברים האלה שהם אומרים ברעיונות עכשיו. אוקיי, יניר קוזן כתבנו, תודה רבה. תודה רבה לך, נדב. לנושא הזה בדיוק מצטרף אלינו חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יש עתיד, שלום. שלום, ערב טוב. שמעת גם את נפתלי בנט, גם את גדעון סער, הם אומרים, לא נשב תחת יאיר לפיד, ראש הממשלה תוקף אותם. המפסיד הגדול, המפסידים הגדולים מכל הסיפור הזה, זה אתם? יש עתיד? אני חושב שכשתוקפים אותך כל כך הרבה, זה מראה שמפחדים ממך. והשאלה שנשאלת בסופו של דבר לאנשים שמצביעים, זה איזה ממשלה הם רוצים? הם רוצים ממשלה ימנית קיצונית, של בן גביר, סמוטריץ' וליברמן. יכול להיות גם בנט, כי בנט פחות או יותר אמר, אם הוא אומר שהוא לא תומך בלפיד, אבל לא מוכן להגיד שהוא לא תומך בנתניהו, אז הוא אומר שכל הבנט לזה וכל הנתניהו. או ממשלה ליברלית שפויה. בין שר לבינינו יש הבדל די גדול. שר זה בן אדם שמרן, שעצמו כתב את חוק המרכולים, ניסח את חוק המרכולים, בעד ארץ ישראל השלמה, נגד נישואים אזרחיים, ואנחנו ליברלים. בעד חוק הפונדקאות, ברית הזוגיות, נישואים אזרחיים, תחבורה ציבורית בשבת באזורים חילוניים, וזה ההבדל בסופו של דבר, אתם שומעים את זה גם בניואנסים. אם יש עתיד תהיה גדולה, או גדולה יותר מהליכוד, או השנייה אחריה, יאיר לפיד הוא זה שהרכיב את הממשלה, ואנחנו נזמין בשמחה. כן, תראה, חבר הכנסת טופורובסקי, אנחנו שומעים את זה מצד אנשי הימין, גם שר בנט, אבל גם אנשי הגוש, איך שאני אקרא לזה, השותפים הטבעיים שלכם, של יש עתיד, הם לא אומרים שהם ימליצו על לפיד. כי כל אחד רוצה להשיג קולות לעצמו. אם אנשים אומרים של... כל אחד מנסה לעשות את הבידול שלו. שר ובנט רוצים אולי לבדל את עצמם ולהראות למה אפשר להצביע להם, גם אם אנשים לא רוצים את נתניהו, אבל לא רוצים שהכל ילך לשמאל. ואלה מהגוש השני רוצים להסביר למה להצביע להם ולא ללפיד. בסופו של דבר, הבחירות הן הבחירות בדיוק בין הממשלה קיצונית בראשות נתניהו, או ממשלה שפויה בראשות לפיד, ושמע, יש שם גם את ליברמן, גם את סער, ואנחנו גם נזמין את העבודה ואת פרץ ואת בנט להסכים איתנו על הקווים שלנו. כל מי שירצה, רק הקיצוניים לא היו מוזמנים לממשלה, הם גם ככה לא יסכימו. כן, תראה, אתה רואה מה ראש הממשלה נתניהו עושה במפלגות הציונות הדתית, איך הוא מחבר כדי להגיע בסופו של דבר לגוש ימין מלא, עושה, מחתים את המפלגות האחרות על הסכמי נאמנות.
האם לפיד עשה טעות שהוא לא לחץ על איחוד במפלגות הגוש שלכם? על מפלגת העבודה ומרץ לדוגמה? אני רק רוצה להזכיר שלא מעט מפלגות בסופו של דבר הסירו את המועמדות שלהם. עוד יכול להיות שיש מפלגה אחת, אולי שתיים, שהן בדרך. בסופו של דבר התוצאות הן אלה שיקבעו, ואני חושב שב-24 אני הרבה יותר חכמים. אני רק יכול להגיד שיש הרבה דברים שנעשים מאחורי הקלעים והם לא מפורסמים. בשונה מהשיטה של נתניהו, אנחנו מאמינים בעבודה קשה ולא בעבודה תקשורתית קשה. יכול להיות שאנחנו צריכים לשנות קצת את המינון, אבל עובדים מאחורי הקלעים מאוד מאוד קשה, ועובדים בשביל לעשות את הדבר הנכון. אני חושב שההסתכלות על הבוחרים כאלה טיפשים, זה הסתכלות לא נכונה. הבוחרים חכמים, חכמים מאוד, וביום הבוחר הם יראו עם הקול שלהם. אז בואו נדבר על מעשים, חבר הכנסת טופורובסקי, התחלת לדבר על זה. מה שמאמינים בו באמת בלב וברור. בואו נדבר על דברים שנעשים מאחורי הקלעים, כי בכחול לבן מאשימים אתכם, את יש עתיד, שאתם פוגעים בבני גנץ, שאתם מפעילים לחץ שהוא יפרוש. היחיד שפוגע בבני גנץ זה בני גנץ. לא אנחנו ביקשנו ממנו ולחצנו עליו להיכנס לממשלת נתניהו, ולא אנחנו גרמנו לו לעשות את כל הטעויות שבגללנו אנחנו עכשיו במערכת בחירות נוספת. אני יודע שיש לו עכשיו קמפיין שבא ומאשים את אחרים ואומר, אני נפלתי, קפצתי לרימון, ואתם, אבל הפוליטיקה זה לא משחק של אי-נעימות. הפוליטיקה זה משחק של מנהיגות. בני גנץ לקח החלטה מנהיגותית לפני כשנה, ההחלטה התבררה כשגויה לחלוטין, התברר שכל מה שאמרנו לו קורה, ועכשיו הוא מתמודד עם ההשלכות של זה, בגלל זה בסקרים הוא בין אחוז החסימה כזה או אחר. אם לפרוש או לא, זה הוא צריך להיות עם ישראל לפני הכל, הוא צריך להחליט עם עצמו מה המצב שלו. אנחנו רואים את הקרבה והשותפות עם ליברמן, יש עתיד פונה ימינה כי מבינה את מה שסער ובנט אומרים, שראש ממשלה צריך להיות מימין? לא, ממש לא. אם תיקח את המצע היום של יש עתיד, פרסמנו בשבוע שעבר את המצע בין 179 עמודים, 179 עמודים, ותיקח את המצע הראשון של יש עתיד מ-2013, תראה שלמעט התאמות של הטכנולוגיה, של הקורונה ושיפור של הדברים, העקרונות הן אותן עקרונות. יש עתיד לא שינתה את דרכה לרגע אחד, לא הפכה את הוראה לרגע אחד, לא בגדה בהפתחות של הציבור לרגע אחד, ואנחנו עושים את אותו דבר, אין לנו פנייה אחרת לקהלים אחרים, לא פתאום הפכנו למשהו שאנחנו לא התחפכנו למה שאנחנו לא, ואני חושב שגם הבוחר הישראלי והאזרחים הישראלים מבינים את זה, רואים את הבשלות של יש עתיד ושל יאיר לפיד, ולכן הם גם מגביעים, וגם התוצאות בפועל יהיו גבוהות מהתוצאות עכשיו, כי אנשים יבינים שזו התקווה לממשלה שפויה וליברלית. לסיכום, אז היום הזה וההתקפות האלו נגדכם, בסוף, ישבו איתכם? הכל יכול לקרות בפוליטיקה. החזק הוא זה שינצח, ובשביל ממשלה שפויה וליברלית בראשות יאיר לפיד, אנחנו צריכים להיות כמה שיותר גדולים, כמה שיותר חזקים, ואז כן, גם סער, גם בנט, גם ליברמן, גם העבודה, גם מרץ, ירצו לשבת איתנו, וגם יכול להיות שהחרדים, אבל הם יצטרכו להסכים לעקרונות, ולעקרונות ברזל שלנו שלא נסתמן. אוקיי, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יש עתיד, תודה רבה. תודה. ממשיכים הלאה, שנה וארבעה חודשים מאז הלילה שבו נרצחה מיכל סלע, זכרה לברכה, העיד הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים, בעלה אלירן מלול, שנאשם ברציחתה. הוא טען שוב שמיכל דקרה אותו, טענה שהופרכה על ידי החוקרים, והוסיף, אני מתגעגע לתינוקת ומבקש סליחה, אני יודע מה זה להיות יתום. עוד הוסיף מלול, שתיתי אלכוהול והתעלפתי כשהתעוררתי, ראיתי שהבית מלא דם ואת מיכל מתה. אלו הדברים שאמרה לילי בן עמי, המחותה של מיכל, זכרה לברכה, אחרי הדיון. אין לנו את הסינג הזה. ממשיכים הלאה וחוזרים לפוליטיקה. בית המשפט העליון, זה פוליטי-משפטי, אבל בסופו של דבר זה פוליטיקה. בית המשפט העליון בהשתתפות 9 שופטים דן הבוקר בפסילתה של מועמדת מספר 7 ברשימת מפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה מנוחין, מתמודדת בבחירות לכנסת ה-24 מטעם המפלגה. כזכור, בשבוע שעבר מראענה נפסלה בוועדת הבחירות. מראענה התנצלה על הפוסטים שפרסמה בעבר. הדיון הסתיים ללא החלטה, זו צפויה להתקבל בנושא עד יום ראשון הקרוב. איתנו בנושא הזה, ועוד על נושאים פוליטיים, נעמה לזימי, מספר 9 ברשימת העבודה, שלום. שלום,
שלום, מה שלומכם? ערב טוב. ערב טוב. אז הסערה סביב מספר 7 במפלגה, שלא תמיד אתם בסקרים מקבלים אפילו 7, מסרבת לגבוהה. זה מסייע לכם פוליטית, נעמה? האמת שאני חושבת שהיא כבר גבעה, זה כבר מחזור של אותן דברים. תראה, אני כמי שחברת מועצת העיר בחיפה, לא רק מאמינה בחברה משותפת, אלא מאמינה שצריך לעשות חברה משותפת באמת. אבתיסאם אמרה דברים בעבר שהיא בעצמה אומרת, אני לא שם, אני לא רואה את זה ככה, אני התחברתי למפלגת העבודה בתוך כוונה לבנות את הזהות הפוליטית שלי ואת העשייה שלי מתוך המקום הזה, ואני מאוד מעריכה אותה על זה. הזכרת לפני זה את המאבק בגלל אלירן מלול, המאבק נגד אלימות ורצח נשים, זה אחד מהמטענים החשובים שאבתיסאם מביאה איתה לזירה הזו, ואני חושבת שזה חשוב גם לראות את מה היא מביאה, ובעצם צמצמו אותה לכדי מספר 7 עם כמה פוסטים. לא הגון, לא לעניין, ואני באמת מקווה שהמשפט הזה זה עוד סיום לפרשה הזו, ואני כן מברכת אותה על זה שהיא באמת בחרה להתמודד במפלגה ציונית, מכירה במדינת ישראל, התחתנה עם גבר יהודי, ילדה בת שהיא על פי הדת שלה יהודיה. לטחון את זה יותר ממה שזה, זה כבר אבסורד לחלוטין, והגיע לו שנראה גם מה באמת אבתיסאם מביאה איתה, והיא שם מרשימה, רהוטה וחכמה. תראי, אבל בסופו גם של דבר, נעמה, היא התנצלה היום בבית המשפט, צריך לומר, אבל בכל זאת, נכון, מדובר נכון. באמירות קשות, לא ראוי שהיא תפרוש? לא ראו, למה שהיא תפרוש? היא נבחרה בבחירות דמוקרטיות, הציבור בחר בה, וכמו שאמרתי, האישה הזאת מביאה הרבה יותר מכמה פוסטים שעליהם היא התנצלה, וזה גם לא הגון לצמצם אותה לכדי המקום הזה. זאת אישה עם עשייה מספיק מפוארת כדי להיבחר מספר 7 במפלגת העבודה. תראי, בסופו של דבר אנחנו שומעים הרבה אמירות מחברים בפוליטיקה שלכם, שאומרים שבגלל האמירות האלו לא נכון לשבת עם מפלגת העבודה. זה שיש אנשים שקשה להם להכיל את זה ואומרים את זה, זה בסדר, זה גם דיון לגיטימי שאפשר לנהל אותו. בסופו של דבר אנחנו עדיין יציב באותו מספר בסקרים, כי יש מי שגם מבינות ומבינים שיש גם מקום, גם לסליחה, וגם לשותפות כזו, וגם אני חושבת שזה באמת מאחורינו, וגם שוב מדובר בדברים שנאמרו לפני יותר מעשור, עליהם, כמו שאמרת, התנצלה בצורה מאוד כנה. אז הזכרת את הסקרים, נעמה. ואני מקבלת את ההתעצלות שלה. כן, הזכרת את הסקרים, ואנחנו רואים באמת בסקרים האחרונים שמפלגה מהגוש שלכם, אחת, ככל הנראה, לא תעבור את אחוז החסימה. האם פעלתם לא נכון שלא התאחדתם לפני לבלוק טכני, לדוגמה? תשמע, בפעם הקודמת זה לא רק להוכיח את עצמו, צמצם את המנדטים לחלוטין, מה שקרה בבחירות האחרונות, ולכן לא בטוח שזה בכלל היה נכון, 1+1 לא תמיד שווה 2. דבר שני, אני חושבת שיש מקום לשתי המפלגות, מפלגת העבודה רוצה לחזור את מפלגת שלטון, אנחנו בונים את עצמנו קדימה, אחרת מרץ זו מפלגה שהיא צריכה להיות בנוף הפוליטי חשובה, היא מפלגת האחות שלנו, ואני מאמינה שבסוף שתינו נסיים את מערכת הבחירות הזאת עם תוצאה יפה וראויה, ולכן גם לא היה צורך להתחבר משני הצדדים, אבל כמו שאמרתי, גם זה לא הוכיח את עצמו פעם קודמת, אין סיבה לדיון הזה כשזה גם לא הוכיח את עצמו בצורה כל כך דרמטית. כן, על מי מפלגת העבודה תמליץ? אפשר להגיד שזה בטוח לא יהיה ביבי. אני חושבת ש ראש המפלגה שלך הקודם גילח את השפם, ובסוף זה הסתיים. ומירב ישבה במדבר הקואליציוני, מה שנקרא, אי אפשר לשים את זה באותה משוואה. כן, אני חושבת שזה שיח שצריך לנהל אחרי הבחירות. אני גם די קשה לי, אני חייבת להגיד עם השאלות האלו, במקום השאלות על מהות ועל תוכן, כי בעצם אנחנו מפלגה שמביאה עולם אידיאולוגי שלם, בניגוד להרבה אחרות. זה בטוח, כל המפלגות מגיעות עם העולם תוכן שלהם, אבל בסוף נעמת נכנסת לפוליטיקה, אז צריך גם להתמודד עם שאלות כאלו. אבל אני נכנסת כדי לקדם מדיניות, אבל לא כדי לדמיין עכשיו את הסקרים המתנגדים. אבל קצת האוזן שלי לא מצליחה לשמוע שאין שם, אפילו לא לראש המפלגה הגדולה בגוש שלך, יאיר לפיד. לא צריך להיות שם כרגע, לא צריך להיות שם כרגע, להפך, אנחנו צריכים להגיד, אנחנו צריכים להחליף את הממשלה ההוראה הזו, אנחנו יודעים מי לא נשב, בוא נתארגן יום אחרי ונעשה את זה, להפך, אנחנו כן אומרים שאנחנו לא שוללות, וזה הרבה יותר חשוב להגיד את זה. אוקיי, נעמה לזימי. אנחנו בהחלט מקוות שמפה יצא טוב. כן, נעמה לזימי, מפלגת העבודה, מועמדת לכנסת ה-24, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ממפלגת העבודה אנחנו מבקשים לעבור לימין, מפלגת ימינה, ואומרים ערב טוב לאלון דודי, ראש עיריית שדרות, סגן יושב ראש מרכז השלטון המקומי, מועמד מטעם מפלגת ימינה מספר 3, צריך לומר,
שלום. הלאה, ערב טוב. ערב טוב, תודה שאתה מצטרף אלינו הערב. שמענו קודם לכן את יושב ראש המפלגה שלך, נפתלי בנט, היום ברשת ב' אומר שאתם, מפלגת ימינה, לא תשבו תחת יאיר לפיד. מה זה אומר? פשוט. רוב העם ימני, ולכן מפלגת ימינה לא תשב תחת ראש ממשלה מהשמאל. פשוט מאוד. כן, אבל אני מנסה להבין. מפלגת ימינה היא מפלגה שרוצה להיות תחת בנימין נתניהו. היא רוצה להחליף את השלטון הזה של נתניהו. מפלגת ימינה קודם כל רוצה להמליך את אזרח מדינת ישראל. מפלגת ימינה רוצה לאפשר ולגרום לכך שמדינת ישראל טובה יותר. מפלגת ימינה רוצה שתחזור המשילות לנגב, שנפתור את כל הבעיות במערכת החינוך. למעלה 1.5 מיליון תלמידים לא ראו את בתי הספר שלהם מאז ספטמבר. מפלגת ימינה רוצה שהנטו של התושב יהיה טוב יותר ויהיה לו יותר כסף בכיס. מפלגת ימינה רוצה לצמצם את הבירוקרטיה על מנת שעסקים ויזמות תפרח במדינת ישראל. אלה הדברים המהותיים שבהם אנחנו עוסקים. צריך לומר את זה וצריך לומר את זה בצורה ברורה. נתניהו וממשלת נתניהו, אלה ממשלות שלעולם לא הצליחו להחזיק מעמד. חוסר המשילות הזה גרם לכך שמדינת ישראל נמצאת פעם אחר פעם בבחירות. ולכן מי שיכול להחליף את נתניהו זה רק איש ימין וזה רק נפתלי בנט. אבל בוא נסתכל על הסקרים. מפלגת ימינה עומדת על 11 סקרים, 11 מנדטים. ראש ממשלה עם 11 מנדטים? אנחנו נמצאים 27 ימים לפני הבחירות. את הדבר הזה יחליט הבוחר ביום הבחירות, ואנחנו עושים הכל על מנת להוסיף עוד ועוד מנדטים, שימינה תהיה חזקה, משפיעה, ושתוכל להרכיב את הממשלה. בסוף, מה התושבים, מה אזרחי מדינת ישראל רוצים? הם רוצים יציבות. הם רוצים ממשלה יציבה. נתניהו לא מצליח לעשות את זה ולא יכול לעשות את זה. לא הגיוני שרוב מצביעי מדינת ישראל היא מהימין ויהיה ראש ממשלה מהשמאל, ולכן היחיד שיכול לאחד, היחיד שהוא מנהיג אמיתי, ננסה רק לא לעשות אותו מולה שבאמת, לא, אני אומר, אני, תראה, לא, אני אז מסתכל, אני מנסה להבין בין השורות. תראה, או אני אסתכל למשל עכשיו, אתה יודע, חג הפורים. תזכור, ביום הזיכרון, נפתלי בנט היה שר ביטחון, הייתה הכנה לעניין, אמרו לאנשים, תגיעו לפני, בוא, מה קורה היום? היום אומרים לנו, בוא נעשה לכם עוד עוצר, ובוא נסגור אתכם על מנת שבפסח. תראה, אז אני מנסה להבין בין השורות. אתה מדבר כאן על ממשלה שצריכה להשתנות, אתה מדבר על זה שלא נכון לשבת תחת, לא, אתה לא אומר את זה במילים האלו, אבל שזה לא נכון לשבת תחת בנימין נתניהו, אבל אתה לא אומר את זה בפורש. אני אומר את זה בצורה ברורה. נתניהו לא יכול להרכיב ממשלות שהן יציבות ולהביא יציבות למדינת ישראל. היחיד שיכול לעשות את זה, זה נפתלי בנט. אז ימינה לא תמליץ עליו? לא רק מכיוון בנושא הפוליטי, מכיוון שמדינת ישראל ואזרחי מדינת ישראל מחפשים מנהיג שיוציא אותה מהמשבר הזה ומהכאוס הזה, וזה אפשרי, ואנחנו נעשה את זה. אז אנחנו לא נראה מצב בו ימינה ממליצה על בנימין נתניהו. אנחנו נראה ימינה חזקה, ימינה ממליצה על נפתלי בנט כראש ממשלה, כי הוא המנהיג שבאמת יכול לחלץ את מדינת ישראל מהכאוס הכלכלי הזה, הוא יכול לפתור את משבר הדיור, הוא יכול להחזיר את המשילות כן. לנגב, והוא יכול לעשות את מדינת ישראל גן עדן במקום טוב יותר לאזרחי מדינת ישראל. כשאתה מדבר, מר דודי, על ממשלה יציבה שנפתלי בנט יכול להקים בראשותו, איך היא תיראה? מי יישב תחתיו? תראה, אנחנו לא פוסלים ברמה העקרונית, אנחנו מפלגה ימנית, מפלגה שמאמינה במדינה יהודית דמוקרטית וציונית. אנחנו נבנה את קווי היסוד שלנו, של הממשלה הזו, וכל מי שירצה באמת להיות שותף לדרך הזו, ובאמת לסייע לאזרחי מדינת ישראל לצאת מהמשבר הזה, אנחנו נקבל אותו. גם מפלגת מרנס, גם מפלגת העבודה ששוחחנו מקודם עם נציגה מטעמה? אנחנו, אמרתי לך עוד הפעם, לא מתעסק עכשיו בקופסאות של קואליציה ואופוזיציה. לא, אני מנסה להבין איך הממשלה הזאת תראה, זאת תהיה ממשלה מאוד מגוונת. אני אומר לך בצורה ברורה, הממשלה הזו יניג אותה איש ימין, יקראו לו נפתלי בנט, מכיוון שגם נתניהו לא מצליח להביא את המשילות ולהביא ממשלה שמחזיקה מעמד, ותסתכל איפה אנחנו נמצאים, אנחנו בלי תקציב מדינה, אנחנו בלי הבנה מה הולך להיות עוד חודשיים. יש לנו למעלה מ-700,000 מובטלים שעוד 3 חודשים, 4 חודשים, לא יודעים מה איתם יום אחרי. יש לנו למעלה מ-100,000 עסקים שנסגרו, כן. ולא יודעים מה הולך להיות איתם. מיד נבקש ממך לשמוע ממך את התוכנית הכלכלית שלכם, אבל אני רוצה להבין, יש מצב שאתם ומפלגת, מפלגתו של גדעון סער, מפלגת תקווה חדשה, שעכשיו אתם בהפסקת אש, אחר שהוא צייץ שתהיו בהפסקת אש, אתם באים מתואמים?
אנחנו מתואמים עם ישראל, מתואמים אזרחי מדינת ישראל בדבר אחד, שאנחנו רוצים באמת להביא את המדינה הזאת למצב טוב יותר. גדעון סער, לפיד, הם פוליטיקאים, פוליטיקאים ותיקים, אבל עם ישראל מחפש מנהיג שיכול לאחד, הוא יכול, יש לו ניסיון גם מדיני, גם ביטחוני, גם כלכלי, בן אדם שהצליח גם בחיים הפרטיים שלו בחברת הייטק, זה הדגם וזה מה שמדינת ישראל צריכה. אז הוא מציג תוכנית כלכלית, בוא נדבר על התוכנית הכלכלית. תראה, התוכנית הכלכלית היא מדברת על, על דבר פשוט, אנחנו צריכים להזניק את מדינת ישראל. במשך השנה האחרונה מדינת ישראל, ממשלת ישראל שפחה, ממש, בנט מכנה את זה ברמה של לזרוק כסף מהמסוקים, חשוב לסייע למשפחות. אתה יודע, אני מגיע מהעיר סדרות, אנחנו דואגים לכל משפחה ומשפחה, אבל בסוף צריך להסתכל על הכשרות מקצועיות. צריך לדבר על זה שאנחנו למעשה צריכים שיהיה כסף לאזרחים, יותר כסף לאזרחים, שהמיסים לא ילכו לבירוקרטיה ולא ילכו לניפוח מנגנונים. הם צריכים לייצר מקומות עבודה. צריך לגרום לכך שכל החסמים וכל מה שקורה ומה שהורג, הבירוקרטיה שהורגת את העסקים, שלא מאפשרת לעסקים להתפתח, באמת לצמצם אותה, צריך לבטל משרדי ממשלה מיותרים, משרד המודיעין ומשרד לעניינים אסטרטגיים. לראש הממשלה בנימין נתניהו יש רקורד מאוד עשיר בענייני כלכלה ואוצר. הוא לא פועל נכון כשאתם באים עם תוכנית כלכלית כזו? תראה, נתניהו עשה דברים טובים למען מדינת ישראל. יש לי גם הערכה אליו, כמו הרבה הרבה אנשים. גם אני, שהייתי ראש עיריית סדרות, חילצתי אותה ממשבר של 100 מיליון שקל גירעון, ממצב של עיר בהישרדות, והחלפתי מנהיג. מנהיג פחות טוב, מנהיג יותר טוב. אין מה לעשות. נתניהו עשה דברים טובים, הגיע הזמן להחליף אותו, ונפתלי בנט הוא זה שצריך להיות ראש הממשלה. בוא נדבר עליך כראש עירייה. אתה מקבל למעשה הרבה החלטות בעיר שלך בתקופה הזו. ראש הממשלה אמר הרבה מאוד פעמים שיעבירו את הסמכויות אליכם. קיבלתם כאלו סמכויות? זו דוגמה קלאסית. זו דוגמה קלאסית. תזכור שלפני שנתיים ושלוש שבדקו את אמון הציבור בשלטון המקומי, היינו במקום מאוד מאוד נמוך. היום ראשי הערים מקבלים ציון מאוד גבוה מהתושבים. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שמדינת ישראל לא עובדת ביחד עם ראשי הרשויות. היא לא פותחת ולא בונה את התוכניות שלה לפי מה שראשי הרשויות מדברים ומביאים מהשטח. זה דבר פשוט מאוד. דרך אגב, בדבר הזה אני מתכוון לעסוק על מנת להעביר עוד ועוד סמכויות לראשי השלטון, כי הם בסוף אלו, ראשי השלטון המקומי, ראשי הערים, מכיוון שהם בסוף פוגשים את התלמידים בתי הספר, הם בסוף פוגשים את התעשיינים ואת היזמים שרוצים לפתוח עסקים. ככה מדינת ישראל צריכה לעבוד. עם מטה יותר מצומצם, כן. עם, עם העברת הרבה סמכויות לשטח, ולגרום לכך, שנייה אחת, ולגרום לכך שלאפשר באמת לכל מי שרוצה להצליח, וכל כן. מי שרוצה לפרוח, לגרום לעשות את זה. אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית שנוגעת אליך, כי הרבה דובר בזמנו שרון חולדאי התמודד, רצה לפחות להתמודד לכנסת ה-24, שהוא צריך להתפטר מתפקידו כראש העיר. מה איתך? אתה מתכוון להתפטר מתפקיד ראש העיר? אני בעזרת השם, מרגע ששבה לכנסת, התפטר מתפקידי. 7 שנים אני עושה עבודה, אני חושב, די טובה, ביחד עם התושבים הנפלאים של העיר סדרות, וגם התושבים של עוטף עזה. הפכנו ביחד את סדרות מעיר של הישרדות לעיר של הצלחה. עוד חודשיים שאני עובד, גם מתעסק גם בנושאים הביטחוניים, גם מתעסק בקורונה, יש לי צוות נפלא שאנחנו עובדים, וגם כמובן נרתם ולא עומד מהצד ולא מסתכל מהיציע, ותאמין לי, כראש עיר, אתה יודע, זה תפקיד שאתה באמת, יש לך הרבה מאוד סמכויות. ברור. יש לך הרבה קשר, אבל אי אפשר לעמוד מהיציע בזמן שמדינת ישראל נמצאת במצב של המשבר החמור הזה. לסיום, אתה יודע, מפלגת ימינה חתמה עם הבית היהודי על הסכם, בוא חגית משה תקבל תפקיד שרה. כשתהיו בשלטון, אתה מספר 3 מבחירי מפלגת ימינה. איך תבצעו שם את חלוקת התיקים? אני לא עוסק עכשיו בנושא העתיקים. הדבר המשמעותי והחשוב ביותר זה גם שגם אזרחי מדינת ישראל ששייכים לציונות הדתיים רואים בנו גם את הבית שלהם. ימינה היא רשימה מצוינת של אנשי עשייה, אנשים שיש להם קבלות במה שהם עשו למען מדינת ישראל, אם זה בנט כשר ביטחון, אם כן. זה הילד, אם הילד שכן. לך לא יפריע להישאר כאן בכנסת ולא להיות בתפקיד שר. אני עוסק בדבר אחד,
בלדאוג לכך שנקבל את הכוח המרבי מאזרחי מדינת ישראל, שימינה תהיה חזקה. כי שימינה תהיה חזקה, זה אומר שאפשר להוביל ממשלת שינוי שהאזרח הוא בראש סדר העדיפויות שלה. אלון דודי, מועמד מפלגת ימינה, 27 ימים ליום הבוחר, יש לכם הרבה עבודה לעשות במטרה אם אתם רוצים לכבוש את השלטון. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה ופורים שמח. פורים שמח. זהו, אנחנו מסיימים את מהדורת החדשות שלנו, אומרים תודה רבה לטל בוסידן ברדה על תרגום לשפת הסימנים. כמו תמיד, שימרו על ההנחיות, במיוחד עכשיו בפורים, לא לצאת למסיבות, תשמרו, ולכו להתחסן, להתראות.